אני בעשייה הפיזית שבו הביולוגיה, החומרים שבו הם אני. אין בחומרים, החומרים שבו אין אני. אם כן, במה הוא כן מתקשר להיות לחם האמונה ולחם, במה הוא מתקשר להיות לחם שלנו? חומרי האכילה, חומרי העשייה שלו הם חומרים רוחניים. החומרי ההצמחה שלו, ההצמחה שלו וכל החומרים הגשמים שמשמשים את הלחם הרגיל, שיש היום הרבה המון חומרים ששמים בלחם, חומרי ההצמחה וכולי, וכל העניינים האלה שצריכים להצמיח את ההצמחה של הבצק הגשמי שישביע את האדם, ויתפח ויהיה לו את הטעם של הלחם שהוא צריך לסעודה שלו, וטעם סיום של הלחם וההצמחה והעשייה הזה. זה, ההצמחה תבוא לא לגוף אלא לנשמה. חומרי ההצמחה פה, וכל הסיפורים האלה שאתה מיטיב ללחם הזה, הפך אותם לחם עני ללחם עשיר, פה זה יהיה במוטיב רוחני. החפץ יישאר בעניותו, ולא יתווסף עליו חומרים נוספים כדי להפוק אלי מעני לעשיר, אלא מה שיפיק אותו יהיה חומר רוחני שיתווסף עליו חומרים שחירה רוחניים, והנשמה תקלוט את זה, הגוף לא יקלוט את זה, הגוף יקבל את זה כלחם עני, כלומר שהחומרים שהתפיחו אותם חומרים רוחניים של נשמה, אמונה ושמחה ואמונה, זה הגוף לא מכיר, הוא הנשמה תקבל את זה, זה חומרי ההצמחה של הלחם הזה. הרי השירות ודאי של לאכול את זה בעשבה, ואין לך שמחה מאשר אכילת לחם עני כזה. אין לך, אין לך מלכות וחירות מלך המוות, וחירות של העשבה יותר מאשר אכילת הלחם שאמרתי עכשיו. חומרי ההצמחה שלו הם רוחניים, הגוף לא יקבל אותם כי הוא לא מכיר אותם, זה יבוא קומפלט לנשמה. לא צריכים עיכול פה, זה יבוא לנשמה ללא עיכול, כי הגוף, זה יבוא בלי עיכול, בלי מחיצת הגוף. כי אם חומרי ההצמחה כאן הגוף לא מכיר אותם, זה שאתה למעשה יזרוק עכשיו לחם לנשמה באופן ישיר. כמו שהם שמים היחס בין דרך הווריד לדרך הפה. דרך הפה יעבור עיכול, פחות רוצים לרפא את החולה יותר מהר, אומרים לו דרך הווריד. היחס הזה הוא קטן, לעומת היחס בין ההצמחה של גוף להצמחה של נשמה. ההצמחה של גוף, הגוף מקבל את הלחם, ואחר כך הוא מעביר לנשמה מה שהוא יכול להעביר כבר, מה שתמצוץ ממנו. ואילו כאן חומרי ההצמחה רוחניים, כי החומר הוא נשאר עוני, וזה קומפלט לווריד, הנשמתי שלך.